שלום לכולם, אני שמחה להשתתף גם בתוכנית הבישול המהממת שלנו. ובעצם מה שאנחנו הולכים היום זה פאי פקן, פאי אגוזים, מה שיש לכם בבית. שניהם הולכים והולכים מעולה. ולפני שנתחיל אני רוצה להקדיש את המתכון שלי קודם כל למשפחה שלנו, למשפחות שלנו, שתמכו בנו בכל התקופה הזו. בזמן שאנחנו היינו בזומים ובשיחות אישיות עם תלמידים, והיינו בערב בזום, בבוקר בזום, בצהריים בזום, בזום, זום, זום, זום. אז תודה רבה למשפחות שלנו שהיו שם. ואני רוצה להקדיש את זה גם לתלמידים שלנו, שבתקופה הזו גילינו עליהם דברים חדשים, מי יותר חזק, מי צריך שנדבר איתו יותר, לתמוך בו יותר, מי יהיה שם, נגיד מילה טובה. אז אני מקדישה את זה באהבה אליהם. והקדשה האחרונה אני מקדישה לשרון המהממת, עם הרעיונות הבלתי נפסקים, שבאמת חושבת יום ולילה איך להפוך את המקום שלנו, את בית הספר, לקהילה משמעותית עבור כולנו, עבור התלמידים, עבור ההורים, והנה גם עכשיו עבורנו. אז באהבה גדולה אני מתחילה. אז מה שאנחנו עושים זה עוגת פאי פקן. אנחנו מתחילים עכשיו מהבצק. אתם תראו כמה המתכון הזה הוא פשוט והוא מעולה. אז אנחנו מתחילים, רגע, נשכח את המים, אנחנו מתחילים כוס ושני שליש קמח, אפשר קמח רגיל ולהוסיף אבקת אפייה, ואפשר לעשות עם קמח לופח, מה שיש לכם בבית. אני בדרך כלל משתמשת בקמח רגיל, אז שמתי כוס ושני שליש. אני שמה אבקת אפייה שלמה, למרות שהעוגה הזו לא ממש תופחה. יש 100 גרם חמאה, רצוי להוציא אותה לפני, לתת לה ככה להתרכך לאט לאט. אני אף פעם לא זוכרת ומחליטה ברגע האחרון, דוחפת ל-30 שניות במיקרו, אנחנו מקבלים את אותה התוצאה. שתי כפות סוכר, הכל ביחד מתערבב, טיפה מלח, חלמון של ביצה, 4 כפות של מים קרים, אז יש לנו את הכל. את זה אפשר ללוש בידיים, אני פחות בעניין, אז אפשר לשים גם במיקסר עד שיש לנו בצק סבב. אז אפשר לראות שבמיקסר זה יוצא ממש פירורים, אבל לא צריך לדאוג, אפשר פשוט ברגע שאנחנו מתחילים לגעת בבצק אז הוא הופך להיות יציב, אבל לא צריך לשחק איתו פה יותר מדי. אפשר לקחת ישר את התבנית, התבנית לשמן, אפשר עם תרסיס למי שיש, אם לא, אז עם חמאה לעבור על התבנית, גם על הדפנות שלה. אנחנו שופכים את הכל פנימה. ומהדקים. מהדקים על הבסיס. אפשר טיפה שהדפנות, אם יש מספיק, אם זה ככה מסתדר לכם, אז טיפה שבדפנות יהיה קצת יותר גובה. בינתיים אני אחלוק איתכם טיפ שלי. באמת שעכשיו בגלל הצילומים לא הפעלתי את המוזיקה, אבל תמיד כשאני נכנסת למטבח אני שמה לי מוזיקה טובה. בדרך כלל נתן בתקופה האחרונה, נתן מתלווה אליי, נתן גושן, שעושה לי כזה מצב רוח טוב במטבח. ומכניס את כל הבית לאווירה כזו של יום שישי ובישולים וכאלה. זו הזדמנות נדירה כרגע שאני עובדת במטבח לבד. בדרך כלל פה על השעה יש מינימום ילד אחד שנמצא. הם בדרך כלל עוזרים גם להכין את הבצק הזה. הזדמנות גם לזמן משפחתי כיף. טוב, מוכן? כן? את זה אפשר פשוט ככה לדחוף לתנור לחצי אפייה. זאת אומרת, ברגע שזה מתחיל טיפה להזהיר, אנחנו מוציאים את זה, לא נותנים לזה ממש לאפות, כי אחרי זה, אחרי שנכין את המלית, אנחנו מכניסים את זה ביחד לתנור שוב.
אז אנחנו מכניסים לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות. בערך רבע שעה. טוב, אז אנחנו חזרנו ארוגה בתנור. בזמן שהיא בתנור, אנחנו מכינים את המלית. אז בעצם אנחנו שמים 200 גרם של תזים אפריקנים. אוקיי, אז יש לנו את ה-200 גרם פקנים. אנחנו שמים מיכל של שמנת מתוקה. הצלם קצת התבלבל. התמקד בילדה ולא בעוגה. אוקיי, לא לגעת. וסוכר חום כהה, כוס. אוקיי? עכשיו זה על אש נמוכה עושים את זה. צריך קצת סבלנות עד שזה מתחיל להתקרמל. אבל יש לנו סבלנות ויש לנו זמן. ובהזדמנות זו אני רוצה לאחל לכולנו באמת חזרה רגועה לשגרה, ושנדע לשמור על האיזון שהיה לנו עכשיו בימים האלה, גם של המשפחה וגם של העבודה וגם של תחביבים ודברים שעושים לנו טוב לנפש שלנו. זה נורא נורא חשוב, אז זה משהו שאני מאחלת לעצמי, אני מאחלת לכולנו שנדע לעשות את זה בקצב אחר מאיך שהיינו לפני. לשמור שלא נגיע לשם מהר. אפשר לראות את הבועות. מתחיל להיות לנו קרמל טעים. ברבע שעה, אנחנו מוציאים את הבצק, אפשר לראות שהוא זהוב. נניח אותו על השיש. ותסתכלו על הסיר, אתם רואים שהוא מבעבע לגמרי, אני מחבה. עושה עוד ערבוב, בחישה קטנה. ושופכת את הכל מעל העוגה. אפשר לשמוע את הרעש. ומיישרת את כל הפקנים שיהיו פזורים על כל העוגה. ככה יפה. נהדר, מריח מצוין. ברגע שאנחנו רואים שזה יחסית מסודר, אנחנו מריחים. מכניסים את זה עכשיו לעוד איזה 10 דקות בתנור, כדי שזה יתקשה ויתפס על העוגה ויהיה מוש מוש. שיהיה לנו בהצלחה. טוב, עברו 10 דקות. שימו לב שהכל כבר התייבש, זה עדיין מבעבע, אבל אין לנו כבר, זה כבר לא נוזלי, אלא זה צריך להיות מוצק. אנחנו ניתן לזה להתקרר, ואחרי זה אפשר להתחיל לטרוף. ביי מוש!